ברוכים הבאים לערוץ טוב, באתר שלנו וביוטיוב, אתם מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, יש כאן כפתור ירקרק, תלחצו עליו, אתם תקבלו את התכנים שלנו לפני כולם. היום אנחנו הולכים לחשוף בפניכם תחקיר של הקול היהודי על תשתית המסיתים של מזרח ירושלים. שלום, אלחנן גרונר, הקול היהודי. שלום יוסף, מה נשמע? שלום, ברוך השם, בסדר גמור. אז קודם כל נגיד ונקדים, גם ניתן קרדיט לעולם קטן, שגם אני הקטן קשור לשם. אנחנו בעזרת השם מפרסמים את התחקיר המלא השבת בעזרת השם בעולם קטן. ומדובר, עכשיו בואו אני אתן את ההקדמה כפי שאני מבין אותה, תתקן אותי, בסדר? כשאנחנו כל היום מדברים על המפגע הבודד, שאין איך להגיע אליו וכו', בעצם מתברר שמאחורי האנשים האלה, הקטנים, הנער בן 15, יש תשתית, אני נדהמתי לראות את הכמות של הסתה גלויה שנמצאת ברשתות וגם ברחובות, ואתם בכל היהודים ממש ישבתם ועקבתם בצורה באמת מדהימה אחרי הדבר הזה. אז בוא אלחנן תסביר בעצם קודם כל מה מצאתם ומה מצאתם שם. זהו, קודם כל זה לא משהו שמצאנו השבוע, כלומר אנחנו לאורך השנים מסקרים את הנושא הזה בין השאר של ההסתה והתמיכה בטרור ברחוב הערבי. כשמדברים על מפגע בודד שאי אפשר לעצור מצד אחד, ומצד שני על חבית חומר נפץ במזרח ירושלים שאוי ואבוי אם השר בן גביר יעשה משהו כי זה יבהיר, אז בסוף צריך להבין שיש פה, מי זה החבית חומר נפץ הזה? יש פה ארגונים, יש פה אנשי דת, יש פה פעילי טרור, יש פה פעילי פתח וחמאס, יש פה רשתות חברתיות, יש פה מערכת חינוך, יש פה בעצם מערך שלם מכל הזוויות ומכל הכיוונים שמלווה ילד ערבי, בטח במזרח ירושלים, מהרגע שהוא נולד, לאורך כל הדרך וכל תחומי החיים, בהסתה מאוד מאוד קשה וברורה נגד יהודים. ואי אפשר להתייחס לאיזשהו מפגע בודד ולהגיד, טוב, זה גזירת גורל כזאת ואנחנו נגזר עלינו להישחט, כי היה איזה מפגע בודד שהרגיש בדידות בעיסאוויה, וכדי להפיג את הבדידות הוא הלך לרצוח ילדים בצומת רמות. יש פה משהו שלם שקורה שפשוט לא עובדים מולו. עכשיו, יש פעילות, כאילו יכולים לחקור כל הדמויות האלה שהבאנו, שהן טיפה בים, שתכף נצלול. כמה אנחנו סדר גודל? כמה דמויות כאלה? לא, אנחנו הבאנו פה 30 מרכזיות. סדר כן. גודל, כמוהם יש מאות, ואם אתה מדבר על כל נער בטיק טוק שמפרסם סרטון ההדרה למחבל, זה עשרות אלפים. אבל לקחנו דמויות שהן בסוף מכוונות. כן. וניסינו גם לקחת מארג מכמה כיוונים. אוקיי, בוא נתחיל ככה מאיזה טעימה שנבין בכלל מה מדובר, בסדר? בוא תגיד לנו איזה דמות ככה מרכזית שמתוך ה-30 שאנחנו פרסמנו ככה היא משמעותית. כן, אז בוא נתחיל עם עקרים הסברי, בסדר? המופתי שאנחנו בשנה האחרונה מציפים שוב ושוב את הדמות הזאת, וגם הצלחנו להבקיע בסוף עד לכדי חקירת משטרה, שגם על זה צריך להבין איך זה עובד. עקרים הסברי זה מישהו שכמה עשורים הוא מסית לרצח יהודים, הוא היה מופתי של ירושלים מטעם הרשות הפלסטינית, שזה הזיה בפני עצמה שנותנים לרשות הפלסטינית לפעול בירושלים, בניגוד לחוק ואפילו בניגוד להסכמי אוסלו. מי זה בתמונה פה? רק תשים לנו את האצבע. פה בתמונה רואים את יום אל-קודס האיראני, כנס לכבוד יום אל-קודס האיראני בקריאה להשמדת ישראל. בתמונה העליונה אפשר לראות את עקרים הסברי, לצידו של חסן נסראללה מנהיג חיזבאללה. בתמונה התחתונה יש את טל חנה שהוא איש דת נוצרי, יווני אורתודוקסי, שגם מסית רבות נגד ישראל, ויש שם את אסמאעיל הנייה בכנס הזה, ואת כן. זיאד נחלה ראש ה... והאיש הזה נמצא ברחוב בישראל, במדינת ישראל חופשי, האיש הזה גר בירושלים, האיש הזה גר בירושלים, כבר באינטיפאדה השנייה הוא תמך בפיגועי ההתאבדות, הוא חבר ועד מנהלים של קואליציית הצדקה, ארגון עולמי של האחים המוסלמים שמזרים כספים לחמאס בישראל, שהוא מוגדר כארגון טרור. כלומר, יש את כל העילות לאורך השנים
עשרות עשרות תלונות נגדו על הסתה, והוא מעולם לא קיבל כתב אישור. עוד פעם, תתן להבין רגע, אתה אומר, יש תלונות כלפיו במשטרה, אני מניח שכוחות הביטחון מכירות את הבן אדם, ומכירים, זאת אומרת, כן, ואף אחד לא, עד עכשיו הוא לא זכה לשום כתב אישום. כן, כלומר, כן מדי פעם מציעים לו או איסור יציאה מהארץ, כי הוא בעצם יוצא החוצה ו... כמו שראינו בתמונה הזאת, יום אל-קודס העולמי, זה בעצם תאום של כל ציר הרשע האיראני. הוא יוצא, אם זה לטורקיה, ואם זה לירדן, ואם זה למקומות נוספים. אז אוסרים, לפעמים מרחיקים אותו מהר הבית, אבל מעולם הוא לא נכנס לכלא. עכשיו אתה אומר, מה עוד בן אדם צריך לעשות? הוא מעלל פיגועי התאבדות. עכשיו הוא דמות סמכות הלכתית עליונה. אני אתן לך דוגמה עכשיו, הוא די תמימי. זה אולי ה-C של ההסתה לפני 3 חודשים. המחבל הודאי תמימי מגיע למחסום שועפאט, עושה פיגוע, רוצח את החיילת נועה לזר, פוצע מאוד קשה מאבטח, מחוסל כעבור שבועיים של מרדף כשהוא עושה פיגוע נוסף במעל אדומים, ומגיע עקרים הסברי למ"פ שועפאט, למשפחה שלו, ומצהיר, השהיד יהיה בגן עדן, וההורים של השהיד יהיה להם ארמונות בגן עדן, ואם כולם היו יודעים מה זה מעלת השהיד, הם היו יוצאים לעשות פיגועים, ללכת בדרך השועדה, וללכת בג'יהאד. עכשיו, כשאדם כזה אומר... זה פשוט לא נורמלי. ואתה אומר, אחרי דברים כאלה, וכולם מכירים את הדברים, ואף אחד עוד לא הגיע מכוחות הביטחון, לקחת את האיש הזה ולשים אותו, ולעצור את הטירוף. המשטרה הגישה מספר פעמים את החומרים שאנחנו חשפנו בקול היהודי, וארגון לוי הגיש עליהם תלונות, כדי שלא יגידו לא הייתה תלונה או משהו, ארגון לוי הגיש תלונות, העבירו לפרקליטות במשך חודשים מאוד מאוד ארוכים, הפרקליטות לא אישרה לפתוח בחקירה, רק ממש כמה ימים אחרי הקמת הממשלה החדשה, כשהם הבינו כנראה שהרוח קצת משתנה, אישרו לפתוח בחקירה, הוא הוזמן לחקירה, נחקר ושוחרר, מאז עוד לא הוגש כתב אישום, וממש שבוע שעבר יריב לוין, שר המשפטים, עונה בכנסת לשאילתה של חבר הכנסת קלנר, ואומר, הפרקליטות תסיים את הטיפול עד אפריל. למה? ואני אומר כבר מוסיף, יש רמדאן, לא רוצים לפני הרמדאן לעצור את עקרים הסברי, או להגיש נגדו אפילו כתב אישום. אנחנו מדברים על 20 שנה כאילו, לא על... שמע, ואני מכיר את המילה שעולה לי עכשיו בראש, זה פצצה מתקתקת, זאת אומרת, זה... כי אנחנו מכירים אותה לצערנו מהאכיפה כלפי יהודים, אבל אני באמת, אני אומר, שמע, לחכות עד מרץ ולך תדע איזה עוד פיגועים יצאו בעקבות הדיבורים האלה. כן, כולם אומרים לך, רגע, איך ילד בן 13 ממחנה פליטים שועפאט יוצא ועושה פיגוע? מה זה איך? הוא שמע את המופתי, מספר לו שהוא יהיה בגן עדן, וזה הדבר הכי הכי קדוש וגדול שהוא יכול לעשות, ושההורים שלו יהיה להם ארמונות בגן עדן, וכל החברה שלו מהללת אותו, וזה מה שהוא למד בבית ספר, כמו שאפשר לצלול פה לעוד דוגמאות. וואו. אז וואו. למה שהוא, השאלה היא השאלה היא על אלה שלא עושים את זה, לא על מי שעושה. בוא נראה עוד דוגמאות, בוא נעבור לעוד דוגמאות עוד פעם, למרות שאני חושב שבאמת כל דוגמה פה היא פשוט מטלטלת בפני עצמה, זה... בוא נעבור למי אנחנו עוברים עכשיו? אפשר לעבור לחיזבל תחריר, זה ארגון מאוד מעניין. אנחנו שמנו שם את הדמות של מוסא אבו ערקוב, בכיר בארגון חיזבל תחריר, שזה ארגון שהוא דוגל באידיאולוגיה של מדינת שריעה עולמית בסגנון דאעש. רק יש לו איזשהו הבדל במתי לצאת בפועל לבצע את הפיגועים, אבל הארגון עצמו הוא תומך טרור באופן הכי מובהק. מוסא אבו ערקוב שרואים כרגע בתמונה, כבר לפני שנה סביב מהומות שומר החומות, הם עשו עצרת אדירה של עשרות אלפים, יש להם תמיכה מאוד מאוד רחבה ברחוב הערבי במזרח ירושלים, עשו עצרת בקריאה למדינות ערב לכבוש את ישראל ולהשמיד אותה. שמע, זה לא נורמלי. ארגון המישוב הגיש... ארגון לוי הגיש תלונה, הבן אדם הגיע, תבין, כשבח מחברון להר הבית. עד היום הוא לא נעצר על האירוע הזה. עובר כמה חודשים. זאת אומרת, הוא שואה בלתי חוקי, זאת אומרת, במזרח ירושלים הוא שואה בלתי חוקי, וגם שם הוא משיך את תלונות ההסתה שלו. הוא הגיע להר הבית ועומד בראש עצרת של עשרות אלפים, בניגוד לחוק, מסית שהוא נגד ישראל. איך אתם רואים את זה? איפה אתם נחשפים לעצרת הזאת? סתם תן להבין איך אתם רואים את הדברים. אנחנו עוקבים אחרי הרשתות הערביות. זה לא דברים שהם חשאיים. הכל פה גלוי בפייסבוקים, בטוויטרים, בכל הרשתות החברתיות ואתרי החדשות הערבים.
אתה לאט לאט ממפה בתחקירים את הפעילים רלוונטיים, מבין מי המרכזי, ומתחיל לעקוב אחריהם. עכשיו, הוא לא רק זה, היה פיגוע בחדרה, נרצחו שני שוטרים אגב, הוא מעלל ומשבח אותו, ארגון לוי מגיש עוד תלונה והוא לא נעצר, ועכשיו אחרי הטבח בנווה יעקב, הוא עומד בראש משלחת של הארגון, שבא לשבח את המחבל, ועדיין הוא חופשי, גם בזמן שאנחנו מדברים פה. שמע, זה פשוט... אנחנו מדברים פה על סכנת נפשות, זה לא פחות סכנת נפשות, זה אני לא, לא, אני מנסה לדבר, אתה יודע, לא בצורה מוגזמת, אבל אם האנשים האלה מסתובבים בחוץ, מה אנחנו יכולים לצפות? לגמרי, וזה לא רק זה, השר סמוטריץ' ואותו חבר כנסת, קרא להוציא את הארגון הזה מחוץ לחוק, חיזבל תחריר. ארגון לך ירושלים, שגם מנטר המון פעילות במזרח ירושלים, כבר שנים עוקב ודורש משרים וחקים להוציא אותם מחוץ לחוק. מערכת הביטחון משום מה מתנגדת, אבל לא רק שלא מוציאים מחוץ לחוק, גם לא נוגעים באף אחד. פה אני אתן סיור קל, שייח' עסמת חמורי, אחד הפעילים המרכזיים שלהם, כן נעצר לפני כמה חודשים, והוגש נגדו כתב אישום על הסתה, אבל הפעילות נמשכת. אני לא מדבר אפילו על יהודה ושומרון, ששם זה יום-יום הצהרות של תמיכה במחבלים. אני מדבר על מזרח ירושלים. בוא ניקח עוד שתי דוגמאות קטנות ככה, בוא נתקדם רגע לעוד שתי דוגמאות, רק שנבין את הטעימה הזאת כמו שצריך. כן, בוא נדבר על ארגון חיראק אל פחמאווי, שגם עליו עשינו תחקיר מאוד מאוד גדול, איך הם הובילו את הפרעות השפעה, חלק ניכר, ארגון שפועל באום אל פחם, והוא בעצם זרוע צעירים, של הפלג הצפוני, עומד בראשו מוחמד אבו טייר ג'אברין, אחיין של ראאד סלאח, ראש הפלג הצפוני, וכן, אפשר לראות אותם פה בתמונה ביחד, והם מובילים הפגנות כביכול נגד אלימות בחברה הערבית באופן הראשוני, ולהם משתתפות שם גם פעילי שמאל, סיעת מרץ מגיע לשם, יאיר גולן וכן הלאה, ובונים את הכוח שקראת פרעות השפעה, ואז זה מתפרץ, ויש שם באמת מאומות מאוד גדולות שהם מובילים, גם בצפון, אבל בהקשר שלנו, גם בהר הבית. זאת אומרת, רגע, אני רוצה להבין, אתה אומר, הם פעלו לפני הפרעות, ואז התשתית יצאה בפרעות, איך אתה יודע, איך אתה יודע להכריס את זה למה שאליהם באמת? כי אתה רואה ארגון שהוא, הפעילות המרכזית שלו מתחילה בחורף, לפני הפרעות, כלומר כמה חודשים, בהפגנות שהן לכאורה לגיטימיות, נגד הפשיעה בחברה הערבית, סוחפות אלפים באום אל-פחם, שוב גם פעילי שמאל, ופתאום בבת אחת זה הופך להתפרעויות על רקע שייח' ג'ראח, מי שזוכר, שומר החומות, כן. ושולחים אוטובוסים לירושלים, והפגנות גדולות מאוד והתפרעויות, ותקיפות שוטרים, וירי על שוטרים שמתרחש באום אל-פחם במהלך שומר החומות, ואתה מוצא אותם נמצאים שם, ושפעיל שלהם נהרג בידי שוטרים אפילו באום אל-פחם. ראינו משהו מאוד מעניין בתחקיר, שזה נקודה ראויה לציון, אתה רואה שמארגנים מסעות להר הבית במועדים כמו הרמדאן או יום ירושלים, ואם ההסעה יוצאת באחת בלילה, פתאום אתה רואה שב-3-4 בבוקר מתחילות המאומות בהר הבית. כלומר, אתה מבין שמגיע פשוט כוח מאורגן של איזה 100 צעירים מאום אל-פחם ומתחיל את הפרעויות. וכשהמשטרה כן זיהתה את זה בשלב מסוים, ועשתה מעצרי מנע או מנעה מהם להגיע עם אוטובוסים, פתאום הר הבית היה שקט ביום ירושלים האחרון. כי לא היה שם 150 מתפרעים, היה שם 20. זאת אומרת, כשרוצים, זה אפשרי. רק צריך לעשות את זה. ודוגמה אחרונה לעכשיו? כן, יש את נג'ח בקירת, הוא דוגמה שמראה על מה שקורה בוואקף. איש חמאס מאוד מאוד מוכר, סגן מנהל הוואקף, ופה אנחנו רואים אותו בתמונה עם איש חמאס, מה זאת אומרת? כאילו הוא ידוע, איש חמאס בהגדרה. ידוע, מוכר כאיש חמאס, חמאס נעצר, נחקר. חמאס להזכיר לכל הצופים שלנו, חמאס הם גדולי אויבינו ומבקשי השמדתנו. אלה שבעצם זורקים עלינו מרצועת עזה, כל דבר, כן, אנחנו מדברים על אותו חמאס. על חמאס, ולחמאס יש תמיכה מאוד מאוד רחבה של רבבות תומכים במזרח ירושלים. ואחד הבכירים בהם הוא נג'ח בקירת, הבן שלו ישב 20 שנה בכלא על תכנון, על הקמת חוליית מחבלים. הוא עצמו מורחק מהר הבית מפעם לפעם, גם בימים אלו, חודש שבוע שעבר הצו הרחקה שלו. בתמונה ראינו אותו, אם לא אחרת מאשר העוזרת של רם בן ברק, שהיה יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, עורכת הדין ליניר אבו עזז, בקורס. וואו.
של עמותת אל אקצה של רם, שהוא עצמו ייסד את הקורס ואת התכנים בקורס, והדבר הזה מגיע עד לוועדת חוץ וביטחון, וזה אולי קצת יכול גם להסביר למה מערכת הביטחון מבולבלת, כי אם סגן ראש המוסד לשעבר ויו"ר ועדת חוץ וביטחון עד לאחרונה מעסיק עוזרת שלומדת בקורס, אצל גם מקרים הסברי הראשון היא הצטלמה איתו שם, וגם אצל נג'ח פקירת, והוא רואה בה, הוא לא רואה בזה בעיה, אז אולי מערכת הביטחון קצת מפספסת פה את האירוע. מצד שני, המשטרה כן עוצרת אותו מפעם לפעם וכן הלאה, והוא מראה גם בכלל פעילות ענפה מאוד בוואקף. וזה אנשים, בוא נראה עוד פעם את התמונה, רק סתם בשביל לקבל, לסבר עוד פעם את העין, את התמונה הרחבה של, תראו, רק שנבין את כמות, את התשתית של כמות האנשים, ואנחנו פה פרסמנו רק 30 אנשים. זאת אומרת, והאנשים האלה כולם בעצם אמורים היו להיות מאחורי סורג ובריח לכל הפחות, וממילא הנגזרת הפשוטה היא הרגעת הרוחות במזרח ירושלים, שאנחנו כל הזמן לא מבינים למה הרוחות שם רק משתלבות, כשאנחנו בעצם נותנים לכל הדבר, כל התשתית הזאת מסתובבת לה. היא לא תשתית מאורגנת, אבל זו תשתית שבוודאי היא זאת ש... בוודאי, לא, בוודאי מאורגנת, סליחה, אני רוצה לחלוק עליך, זה מה שלכן הבאנו והראינו שיש פה ארגונים, ארגון חיזבאל תחריר זה ארגון, ארגון חמאס זה ארגון, כן. הוואקף, זאת אומרת, זה מוסדות. יש פה כמה וכמה ארגונים, כן. הפתח, לא נכנסנו שם, הפתח מפעיל אנשים בניגוד לחוק, במזרח ירושלים. כולם, זה אנשים גם שהם מוכרים. אלחנן, אתם עכשיו הגענו לממשלה חדשה, אתם פונים לשרים, איתמר בן גביר נמצא בוודאי באירוע, סמוטריץ', האנשים האלה נמצאים, מבינים, אני מניח שפניתם אליהם, מה אתם שומעים? זה דברים שהם ברמה של לא, לא, לא מחר, אלא היום. זה לא היום, זה אתמול, ואני יכול להגיד שגם בהקשר של חירק אל פחמאווי, השר בן גביר בכנס שלנו, דיבר עליהם ודרש כחבר כנסת להוציא אותם מחוץ לחוק. אנחנו, לפני, כן, וכמובן אנחנו מעבירים, אני יכול להגיד שהעברנו את הרשימות האלה וחומרים רבים נוספים לכל הגורמים הרלוונטיים. אני יודע שבקבינט המדיני-ביטחוני דנים בכל מיני צעדי תגובה, הרי נושא ההסתה הוא נושא אחד, יש נושאים אחרים, ואני חושב שעיקר מה שרואים פה זה הקונספציה של מערכות הביטחון, שמכירות את האנשים האלה, ובכל זאת לא פועלות נגדם באופן המתבקש, ומזהירים, אם נדבר עכשיו אנחנו לפני הרמדאן, זה כל הזמן, תראה גם בתקשורת, אזהרות השב"כ לשר בן גביר, הרמדאן מתקרב, אוי ואבוי, אם נציס את השטח, ולא מבינים שמי שבורח מהרמדאן, הרמדאן רודף אחריו, כי אתם נתתם במשך שנים לעסק הזה לפרוח, ועכשיו אתם אומרים, אוי ואבוי, יש מפלצת, אסור לעורר את המפלצת. אז צריך לטפל במפלצת, ולא לחכות שהיא תתפוצץ. אנחנו לא רוצים כמובן לפתוח פה לאף אחד, אבל התחושה היא שבעצם יש פה סכנה מיידית, וזאת ממש לא הגזמה. תשמע, אנחנו צריכים עכשיו באמת לעקוב ביחד ולראות איך הדבר הזה מתקדם. בלי נדר, אנחנו נקבע בעוד זמן קצר, כמה ימים, ונראה באמת יש איזושהי התקדמות, כי זה פשוט לא נתפס שהאנשים האלה מסתובבים ברחובות. אלחנן גרונר, תודה, תודה רבה, כל היהודי. תודה לכם. אתם מוזמנים להצטרף אלינו לקבוצות הוואטסאפ, יש לנו יופי של תכנים שמחכים לכם, תודה רבה לכם.